שלום לכולם. היום נצלול לעולם הבינה המלאכותית וכיצד היא משנה את פני החינוך. בינה מלאכותית היא טכנולוגיה המאפשרת למחשבים לבצע משימות הדורשות בדרך כלל אינטליגנציה אנושית. מדוע זה חשוב לנו כמורים? בינה מלאכותית יכולה לחסוך לנו זמן יקר, לאפשר התאמה אישית לכל תלמיד, לעודד יצירתיות ולהגביר נגישות לכלים מתקדמים. אחד הכלים המרכזיים הוא מחולל הטקסטים. זהו כלי שמייצר תוכן כתוב על בסיס הוראות שאנו מספקים לו, הנקראות פרומפטים. כלים מובילים בתחום כוללים את ג'מיני, קלוד קופילוט וצ'אט GPT. הם יכולים לסייע ביצירת תרגילי כתיבה, ניתוח טקסטים או הכנת מבחנים. איך זה עובד? אנו נותנים הוראה מפורטת, הבינה המלאכותית מאבדת אותה, ומספקת לנו תשובה או תוכן מוכן לשימוש. ככל שהפרומפט מדויק יותר, כך התוצאה טובה יותר. כלי נוסף ומרתק הוא מחולל התמונות. כלי זה יוצר תמונות חדשות לגמרי על בסיס תיאור טקסטואלי שאנו כותבים. כלים פופולריים הם DLLE, Midjourney ולאונרדו AI. הם מאפשרים ליצור איורים לסיפורים, דמויות היסטוריות או דיאגרמות מדעיות. התהליך דומה, כותבים תיאור מפורט של התמונה הרצויה, הבינה המלאכותית מייצרת אותה, ומקבלים תמונה ייחודית. חשוב להיות ספציפיים בתיאור כדי לקבל את התוצאה הרצויה. השילוב של מחוללי טקסט ותמונות פותח אפשרויות רבות במקצועות שונים. בשפה וספרות, ניתן ליצור תרגילי כתיבה יצירתית או איורים לסיפורים. במדעים, אפשר להסביר תופעות מורכבות בשפה פשוטה או ליצור דיאגרמות מדעיות. בהיסטוריה, ניתן לדמות דמויות היסטוריות או לשחזר אירועים. במתמטיקה, אפשר ליצור תרגילים מותאמים אישית או להמחיש בעיות מילוליות באמצעות איורים. האפשרויות כמעט בלתי מוגבלות. שימוש בבינה מלאכותית מחייב אחריות. חשוב תמיד לבדוק את המידע העובדתי שמייצרת הבינה המלאכותית, שכן היא עלולה לטעות. יש לשים לב לנושאי זכויות יוצרים, במיוחד בטקסטים המבוססים על מידע קיים. שקיפות מול התלמידים לגבי השימוש בכלים אלו היא חיונית. עודדו חשיבה ביקורתית ואל תיתנו לבינה המלאכותית להחליף את החשיבה העצמאית של התלמידים או את המשוב האישי שלכם. השתמשו בה כעוזר, לא כמחליף. הבינה המלאכותית היא כלי עוצמתי שיכול לשפר משמעותית את ההוראה והלמידה. היתרונות העיקריים הם חיסכון בזמן, יצירתיות, התאמה אישית ונגישות. האתגרים כוללים את הצורך בלמידה מתמדת ובדיקת איכות התוכן. זכרו, הטכנולוגיה משתנה במהירות, אך עקרונות ההוראה הטובה נשארים קבועים. המלצתי לכם היא להתחיל בקטן. בחרו כלי אחד, למדו אותו היטב, תרגלו באופן קבוע ושתפו רעיונות עם עמיתים. המסע רק מתחיל.